מלאכים ורוח שמניעים אותו למלא שליחות, עמידת גבורה על משמר מדינת ישראל ואזרחיה. טקס הכנסת ספרי התורה כאן, ברחבת הכותל המערבי, הטקס הזה נעשה לזכרם של חללי צה"ל, ובהם גם חללינו במבצע צוק איתן. הוא גם מוכנס כאן לזכרם של שלושת הנערים, אייל, גלעד ונפתלי. זהו טקס מרגש ומאחד. חובתנו לעלות על נס את זכרם של יקירינו, שמסרו נפשם למען העם והארץ. חובתנו להעביר את סיפורם מדור לדור. ספרי התורה שנכתבו לזכרם מנציחים את מורשתם. הם משמשים לנו צוואה חיה, להמשיך את פועלם בביצור כוחה של מדינת ישראל. בני המשפחות היקרות, במעמד זה כולנו גאים בחינוך שהענקתם ליקיריכם. חינוך לערכים אנושיים, יהודיים וציוניים. הרימו ראש וראו לאיזו אהבה והערכה זוכים בניכם. מי ייתן ותמצאו בכך נחמה. רעייתי ואני פגשנו רבים רבים מכם ושוחחנו עמכם על האובדן ועל הכאב. רעייתי נמצאת עמכם היום והיא מבטאת את קשרי העבותות בינינו ואת הכאב שאנחנו חשים יחד עם כל עם ישראל ובצורה ישירה על יגונכם, על יסוריכם. דעו עד כמה אנחנו אוהבים אתכם. דעו עד כמה אנחנו מעריצים את הבנים הגיבורים שלכם, שהם הבנים הגיבורים של כולנו. סעו ברכה.